ידידי היקר, מערכת הרגשות שלך היא מערכת שחייבת לבטות את עצמה. ניתן דוגמה נוספת רק כדי להמחיש את הנושא. הרבה פעמים קורה שיש בתים שהבעל מפחד מהאישה. זה קורה. יש כאלה בתים. מה זה אומר? שהרבה פעמים הבעל והאישה ביניהם מתווכחים, והאישה יותר חזקה מהבעל, והיא מכניסה לו כמו שצריך, צרור, אבל צרור אמיתי. עכשיו לדבר הוא לא יכול לענות לה, כי הוא רועד מפחד. אחרי שעתיים, אשתו אומרת לו, מוטי, לך תשכיב את הילדים. קדימה. מוטי הולך להשכיב את הילדים, ואז היא שומעת, האישה שומעת מהמטבח, צעקות, כנסו כבר ראשון! כנסו כבר אמרתי לכם! ואז היא רצה ישר, מה אתה צועק עליהם? מה עשו לך? מה, אתה לא יודע להשכיב אותם נורמלי? מה, אתה משוגע? תשכיב אותם נורמלי! מה התשובה? למה הוא ככה השכיב אותם? התשובה היא, כשהיא ירדה עליו, הוא נפגע. הוא פגוע והוא עצבני על זה שהיא מדברת אליו ככה. להוציא את זה עליה הוא לא יכול, כי הוא רועד מפחד. אבל הרגש של העצבים חייב לצאת, אז זה משתחרר על הילדים. כי רגש חייב לצאת. ומה הביטוי האמיתי? למצוא ברגשות את השם. הבנתם? אבל אם לא מצאת את השם, רק הלכת ושחררת את זה אצל פסיכולוג, אין בעיה, אומר הקדוש ברוך הוא, מתוקי, אתה לא תעקוף אותי. אתה שחררת אצלו פחד, אני עכשיו אביא לך 10 פחדים. נראה אם אתה עכשיו תלך בשביל 10 לפסיכולוג הזה. הוא הוציא לך אחד, אני אביא לך 15. כמו הצפרדע. נתנו מכה לצפרדע, ועם התיזה נחילים נחילים. מה, אתה מנסה לעקוף אותי? אני הבאתי לך את הרגשות האלה, את הרגשות השם הביא כדי שנתחבר אליו, לא כדי שנשחרר את זה אצל איזה פסיכולוג. אז נכון שזה מקל, אבל זה לא ירפא לך לגמרי, כי השם שוב יקרא לך. וביתר שאת, כי הוא לא מוכן לוותר עליך, הוא רוצה אותך קשור אליו.